אדם שרוצה שתפילתו תענה יותר טוב, לקבל דבר שהוא רוצה, אפילו אם דבר גשמי, תשייך את זה לעבודת השם יתברך. אתה רוצה פרנסה, תגיד פרנסה לעבודתו יתברך. אתה רוצה חוכמה, תגיד חוכמה לעבודתו יתברך. ממילא זה גם יעזור לך לשאר הדברים הגשמיים, אבל קודם כל תצרף את זה לדברים הרוחניים. מה הסיבה? קודם כל יש סיבה פשוטה. כמו כל אדם, אדם שרוצה לבקש מאיזה מישהו דבר, אם אתה רוצה שיביא לך את זה יותר מהר, תסביר לו למה זה טוב לו שייתן לך. תגיד לו, דוגמה, אתה רוצה לבקש מבן אדם כסף, תגיד לו, אם תביא לי את הכסף, אני אוכל לעשות לך דברים שאתה אוהב, כל מיני דברים, אדם שהוא סוחר בן אדם שיעשה בשבילו משהו, אז נוח לו, הוא רוצה להביא את הכסף, כדי שאותו בן אדם יעשה לו איזה משהו, הוא מרגיש שיש לו טובת הנאה מהכסף. כן, כמו כל דבר. ככה להבדיל, כמובן, מיליארדי הבדלות. אדם שלוקח את הדבר הגשמי, רוצה אותו כדי לעשות את רצון השם יתברך, ממילא הקדרוג יורד, וממילא הדברים האלה יותר מתקיימים יותר מהר. אבל יש עוד דבר נפלא, עוד פירוש למה צריך לעשות את הדבר הזה, ולצרף הכל, לעבוד את השם יתברך, כיוון שידוע יש לנו כלל, הכל בידי שמיים. כל דבר שקורה לאדם זה בידי שמיים. כל המקרים שבאים לאדם זה בידי השם יתברך. אדם לא יכול לשנות את זה, כמובן על ידי תפילה חזקה וכו'. אבל זה בידי שמיים. אומרת הגמרא, חוץ מיראת שמיים. יראת שמיים זה בידי האדם. אדם יכול לשנות את זה, ויש לו בחירה של עצמו. לכן הוא אומר לך, אם אתה עושה את זה דבר שאתה מבקש גשמי, ממילא זה נכלל בדבר של הכל בידי שמיים. זה לא בידיך. אבל מתי שאתה מצרף את זה לדבר רוחני, ואומר זה לעבוד אותו יתברך, כדי שיהיה לי כוח ללמוד תורה, שיהיה לי ראש שקט לעבוד את השם יתברך, ממילא אתה עושה זה רוחני. אתה אומר, כדי שיהיה לי כוח לעבוד את השם יתברך, זה נהיה רוחני. ממילא זה נהיה שייך ליראת שמיים. יראת שמיים זה כל דבר רוחני. אם זה דבר רוחני, זה קשור ביראת שמיים, זה נהיה כבר לא בידי שמיים. כל ביראת שמיים חוץ מיראת שמיים. ממילא, כיוון שזה כבר המקטרגים וכל הדברים לא יכולים בכלל להגיע לזה, כי זה כבר לא בידי שמיים, יותר קל לך לקבל את מבוקשך. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם יתברך. שיהיה לנו הצלחה בכל, ונדע לנתב גם את הדברים הגשמיים לעבודתו יתברך. ממילא נראה שפע ישועה ברחמים, בין ברוחניות ובין בגשמיות. שיהיה לכולם המשך ופלא ומהנה.